שלום, אנחנו כאן, צוות הצילום, לקראת... לקראת, צלם, את המסור. קדימה, הנה הבית שלנו, אנחנו הולכים לשרוף אותו. Oh no, that's a fire, no! No, that's a fire! עם הבית! No, that's a fire! My house is on fire! No! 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 עם הבית! הנה, זה מתחיל לבור, לא! לא, help me, please! לא, what happened? רגע, אני רוצה שזה יבער עד הסוף. צריך לראות את השריפה הבוערת. קדימה! רגע, לא לחבוט. אני רוצה לראות את המשאית מגיעה מרחוק. אתם רואים את הלהבות בזגוגית? וואנה. איפה המסוק? וואנה. מה? שריפה! וואה! אני מכוון לכיוון. וואה! זהו! מה, קופצה השריפה? עוד, זהו. זה מה שיצא מזה?